האם מנסים להסתיר מאיתנו משהו? 2000 שנה משקרים לעם שלי. תקשיבו, ישוע, יהודי לחלוטין. הוא חיכה 2000 שנה. ישוע הוא אל שדאי. הוא משלנו. הוא המשיח היהודי. באמת בשביל כולנו. ישוע קפץ למים להוציא אותו. הוא נתן לי חיים במוות שלו. איך אפשר לא לתת את החיים שלך בשביל מישהו שעשה דבר כזה בשבילך? אין מצב שאני אגיד לזה לא. האהבה הזאת, אהבה מושלמת. אנשים זקוקים לישוע. איך אני יכול לשמור כזה דבר בסוד? אני יהודי שמאמין בישוע המשיח. כבר לא חיפשתי להסתתר. אני לא יכולה להתכחש בתוך תוכי. והחלטתי פשוט ללכת אחריו. אין יותר אמיתי מזה עכשיו, כבר כל המדינה יודעים על זה. יש לי חופשי, ממש חופשי וקל.